דירוג מעלה הוא לחלוטין לא המטרה. זאת אומרת, דירוג מעלה הוא נחמד, ובסופו של דבר יש לו איזשהו בנפיט תדמיתי לחברות שמשתתפות בדירוג, ומפורסם שהן מטפלות בנושא הזה, אבל מבחינתי דירוג מעלה הוא כלי לגמרי. זה איזשהו צ'קליסט של נושאים באחריות תאגידית שהם הרלוונטיים ביותר היום שחברות צריכות לטפל בהם, ובעזרתו אנחנו עוזרים לחברות לזהות את הפערים שלהן ולראות איך אנחנו יכולים לשפר אותם. ואם את שואלת אותי, זה גם איזשהו טריגר מבחינה שיווקית לחברות, כי הרבה פעמים יהיה לי יותר קשה לבוא למנכ״ל או לסמנכ״ל הכספים ולהסביר לו שהוא צריך להתחיל לטפל בנושא של אחריות תאגידית, לעומת אם הוא נמצא בדירוג מעלה ויש לו ציון כסף, ואני אומרת לו, תשמע, כל המתחרים שלך בציון זהב ופלטינה, בוא אני אעזור לך להיות בלבל שווה איתם. אז אני ממש לא חושבת שדירוג מעלה הוא המטרה עצמה, ואני לא מפחדת שאנשי מעלה יראו את זה ויגידו למה היא מדברת ככה, כי אני חושבת שגם הם בעצמם. זה עמותה שהמטרה שלה היא לקדם אחריות תאגידית בחברות, וזה כלי.